ואני אכתיב לך כמה דונם קברים. כל השמאל מרוקן ממחשבות ומרעים. מה בעניין ה... שהם היום בני שישים. קרן לייזר מכוונת למקום הנכון, תקבע איך אני אראה. והגוף חד, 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 יש חד, יש לו סיכוי. כמה דונם קברים. כל מרוקן ממחשבות ומרעיונות. צריכים להיות בריאים. יש שיקוי. כמה... כמה דון... כמה דונם קברים. כל השמאל מרוקן ממחשבות ומרעיונות. צריכים להיות בה. יחסן, מה בעניין ה... מה זה בכלל החלטה? ואני משוחח עם... משוחח עם מחמוד זהר. בסופו של דבר, הרי... הכותרת הראשית במוסף לענייני קלטרון בגברים שהם היום בני שישים.
קרן לייזר מכוונת למקום הנכון, תקבע איך אני אתנהג. איך אני אתנהג. והגוף הם חד, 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 חד הם. והגוף, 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 והגוף